בוקר טוב. בוקר טוב. יש לי הרבה עבודה, אני צריכה לדבר עם לקוחות, לסגור כל העניינים של סוף שנה. אני יועצת מס. טוב, אני אתחיל את היום. אשתה קפה. חיים, שיהיה בוקר טוב. I'm telling you honestly, from 2007, I can give you a list of more things that she's doing that was nothing to the logbook, but they don't know. בסוף מה היא אומרת לי? שהיא מאוד אוהבת אותי, ושהיא הלכה לאיזה פסטיבל והיא חשבה עליי והיא קנתה לי מתנה אודיטורית הזאתי, שתלך להסתיים. איי! כמה דברים. חזרתי עכשיו מעט יוגה, מקניית בסופר, צד את השואב אבק, ואני רעבה! היי! אנחנו הכוח הכתוב! עכשיו אני נראה. חותכת יותר טוב. אוי. אחד. שתיים. טידידידידית. פטרוזיליה, בצל. איפה בועז? למה בועז לא עוזר? איפה הוא נעלם? בועז! קדימה, קדימה, קדימה. קדימה, קדימה, קדימה. סטלה. אוי, זה חם. וואי, חם לי. מעולה. סבבה. אז סיימתי. מי שיתעסק איתנו, קבל איתנו פתיחות, נבוט, מה שלא לראש. אנחנו ג'ינג'ים, וג'ינג'ים משוגעים. כמה שאנחנו היפר, אנחנו גם משוגעים. אז אל תתעסקו איתי, צוות כתוב. ואני אגיד לך עוד משהו. אנחנו צוות משוגע. שכחתי מה אמרת לי.